איווקה, The Jewel of Discrimination, היהלום שבכתר של ההבדלה. נתחיל עם סלוק ה-20. A firm conviction of the mind to the effect that the source is real and the universe unreal is designated as discrimination, viveka, between the real and the unreal. בוא נפתח את זה. רק אני אשחזר מפעם קודמת, מהסלוק ה-19, הוא דיבר על ארבע איכויות, שהם היכולת שהתודעה או אותו אדם, תודעה שמחפש את האמת. אחד זה היכולת הבדלה, השני זה היעדר הצמדות לתוצאה העתידית, השלישי זה תודעה שהיא בהירה, והרביעי הדחף אז לשחרור. ואז פה בסלוק הזאת הוא מתאר מה זה בכלל הבדלה גם. ואז הוא אומר, a firm conviction of the mind to the effect that the source is real and the universe is unreal. בעצם, a firm conviction זה נחישות, נגיד, נקרא לזה, נחישות או נחרצות, שנחרצות בתודעה כתוצאה, to the effect. כן, כי הנחרצות בתודעה זה תוצאה מראייה ובחינה. היא לא תהיה רק כי אני מאמין וזהו. זה רק יהיה כתוצאה. זה אומר, הנחרצות בתודעה היא תוצאה של בחינה של התודעה וראייה פנימית וחוויה ישירה. היא לא תהיה כי אני רק מאמין. הספק יהיה יותר חזק. באמונה, ההרגל להאמין שהמחשבה היא אמיתית ושאני בכלל לא קיים, היא יותר חזקה בהתחלה. אז נחרצות של התודעה כתוצאה שבעצם המקור הוא אמיתי והיקום הוא לא אמיתי, is designated as discrimination, זה מה שנקרא הבדלה, ויבקה, between the real and the unreal. בין זה, בין האמת לזה שהוא לא ממשי ולא אמיתי. אז בעצם אפשר לראות שהוא לא מדבר על הבדלה בין מחשבות והמציאות, בין מחשבה לתחושה, זה בין מחשבה למי שאתה. וזה מראה שהנחרצות של התודעה היא מאוד מאוד מהותית, והיא נובעת כתוצאה מבחינה התבוננות פנימית, לראות אם המחשבות אמיתיות, לראות שבעצם היקום מתקיים במחשבה או בתודעה ולא הפוך, כי לפעמים שואלים את התודעה מה נמצא במה. היקום נמצא בתודעה או התודעה נמצאת ביקום. מנקודת מבט של אני גוף, הגוף נמצא בתוך החדר, בתוך החלל, בתוך היקום. מנקודת המבט של תודעה שהיא יותר גבוהה, לא מזוהה עם הגוף, בעצם היקום נמצא בתודעה, כי תודעה זה רצף של מחשבות. כשאין מחשבה, אין תודעה, ואז גם אי אפשר להגיד שיש או אין יקום. אז זה מאפשר לראות ש א' את הסדר, שזה המקור, תודעה, יקום, ולא, היקום הוא לא ישות עצמאית בפני עצמו, לא קיים ללא תודעה. הוא מתקיים רק בתודעה, וכשרואים שהתודעה היא לא אמיתית, כן, זה משמע שמה שנשאר שיכול להיות ממשי ואמיתי, זה המקור, זה אתם עצמכם. שאלות או משהו לגבי זה? אני יכולה לראות בישיבות, אני יכולה לראות, כשאנחנו יושבים, ממש אני יכולה לראות כמה נחישות צריכה להיות לתודעה בשביל כל פעם לחתוך את הסרט. נכון, נכון. נחישות לחתוך,
נחישות להשריש את התודעה בתוך עצמך, במקור. נחישות לא להיות מושקע בתודעה ולהאמין שהיא אמיתי, או אם היא בתגובה, או זה נראה, המחשבות נראות האמיתיים, לא לקנות את זה. Not to buy into it. לא בעצם ללכת אחרי זה כאילו זה האמת, לראות, אוקיי, זה נראה אמיתי, רק יש כבר ידיעה, זה לא אמיתי. אז עכשיו אני אפגוש את זה. אני מוכן באמת לפגוש איזה תמונות שעולות, איזה מחשבות שמוקרנות, ואיזה תחושות שמופיעות כתוצאה מזה. עוד משהו שעולה לכם? אז התודעה הנמוכה זה כשהיקום כביכול נתפס מחוץ, כל מה שנתפס זה מחוצה. כשנכנסים יותר פנימה, אז הכל נתפס בתודעה. אבל עדיין תודעה פרטית, עדיין התודעה מתקיימת בחלל כלשהו. זה חלל. התודעה חייבת להתקיים במקום כלשהו, אחרת היא לא הייתה מתקיימת, היא לא הייתה מתקיימת. רק כשהמחשבה מופיעה, מה מופיע? זמן? ו? חלל. אז איפה התודעה נמצאת? התודעה ב... יש חלל, היא תתקיים בחלל. עכשיו, יש זמן וחלל, ואז בתוך החלל יש אובייקטים שזה המחשבות. יש, כשהמחשבה מופיעה, זמן וחלל מתחילים, ואז בתוך החלל ובזמן הזה יש מחשבות שזה האובייקטים. והמחשבות שהם האובייקטים זה כל המחשבות סביב הגוף הפיזי. והחפצים של העולם. אז איפה התודעה מתקיימת? היא בתוך החלל. אוקיי, אז יש חלל מחוצה לה. לא, היא החלל. היא יוצרת חלל שבתוכו היא מתחילה להקרין את האובייקטים. יצרה בועה. עכשיו בתוך הבועה הזאת היא מתחילה להקרין עוד בועות קטנות. כמו הסרט בעצם, שיש את האור על המסך ועכשיו בתמונות רצות, אז האור זה כאילו החלל שהכל יכול להתרחש בתוך. אוקיי, אז אפשר לראות. החלל לא תחום לגוף, זה העניין. האובייקטים בתוך החלל זה רק הסיפורים שהם אישיים. רוב המחשבות, אם לא כל המחשבות, בתודעה, אצל כל אחד, הם כבר האובייקטים בתוך החלל. זה התודעה הנמוכה. גם אפשר לעזוב את הרעיון תודעה נמוכה ותודעה גבוהה, זה רק לראות שכשהמחשבה מופיעה, היקום מתחיל, העולם מתחיל. כשהמחשבה נעלמת, תחוו מה נשאר, מה נמצא. ואז אפשר לראות שכשאין מחשבה, גם אין גוף. למרות שחווים את העצמי בתוך גוף, רק אין רעיון של גוף, לא מקרינים גוף, או אין רעיון שאין גוף, כי אין מחשבה. אז יש רק חוויה שהיא לא משתנה. והחוויה שלא משתנה, איפה מתקיימת? בכל מקום. כי בעצם ההוויה, או המקור,
נמצא בכל מקום ואין מקום שהוא לא נמצא, זה אומר זה נמצא בכל מקום סימולטני כל הזמן, כי זה לא משתנה. אז אחד הדימויים שהייתי משחק איתם, הייתי אומר, אוקיי, לא משנה איפה הגוף והתודעה נמצאים, אתה חווה את עצמך. זה אומר, איפה שאני נניח בתור גוף, הגוף זז, הוא פה, חווה את עצמך. הגוף זז פה, אתה חווה את עצמך. זה אומר, עצמך נמצא פה, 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 פה. זה אומר, אין לו שום... אין מקום שהוא לא נמצא. הוא נמצא בכל אחד, וכל אחד נמצא בתוכו. שזה בעצם גם החלל, כמו ענן. החלל נמצא בתוך הענן, והענן נמצא בתוך החלל. גם התודעה היא ככה. התודעה נמצאת בכל תא בגוף, בכל הגופים, וכל הגופים נמצאים בתוך החלל. אם ניקח כוס, אם נביא כוס, אפשר לראות שהכוס זה סימבולי לגוף הפיזי. כן? עכשיו, התודעה זה כמו האוויר שנמצא בתוך הכוס, וגם יש אוויר מחוץ לכוס, נכון? אז עכשיו, התודעה נמצאת בתוך הכוס, והתודעה נמצאת מחוץ לכוס. רק איפה הכוס נמצאת? בחלל, באוויר. זה אומר שהגוף נמצא בתוך התודעה. למרות שהתודעה גם נמצאת בתוך הכוס, והתודעה נמצאת בחוץ לכוס, הכוס עצמה נמצאת בתוך התודעה. כן? האוויר שנמצא בתוך הכוס והאוויר שנמצא מחוץ לכוס זה אותו אוויר, והכוס נמצאת בתוך האוויר. זו דוגמה שממחישה לתודעה שבעצם היא לא בכלל מוגבלת לגוף פיזי. הגוף הפיזי נמצא בתודעה עצמה, כי התודעה יוצרת את כל החלל עצמו. מחמשת היסודות, אם ניקח את חמשת היסודות, יש חמישה יסודות, נכון? חלל הכי מופשט, אוויר, אש, מים, אדמה. Okay? עכשיו אם ניקח, יש לנו חמשת היסודות, הם קשורים לגוף ולתודעה, הם לא קשורים להוויה, למקור. עד כאן זה בעיר? אם ניקח את חמשת היסודות, בגוף בעצם יש לנו חמישה חושים, וחמשת החושים קשורים ליסודות. יש לנו חוש המישוש, חוש השמיעה, חוש הראייה, חוש הטעם וחוש הריח. זה הסדר שלהם מהמופשט לגשמי. חמישה חושים שרק תופסים ארבע יסודות. חוש המישוש והשמיעה זה אוויר, חוש הראייה זה אש, חוש הטעם זה מים, וחוש הריח זה אדמה. זה אומר, יש לנו ארבע יסודות שהם קשורים לגוף. למרות שהחלל כמובן חודר לכולם. חודר לאוויר, לאש, מים, לאדמה. זה אומר, הוא חודר לכל היסודות. רק חמשת החושים לא תופסים את היסוד החמישי, את החלל. חמשת החושים תופסים אוויר, אש, מים, אדמה. אז עכשיו אפשר לראות שהגוף בעצם זה יכול לתפוס רק ארבעה יסודות עם החושים, נכון? כי חמשת החושים תופסים את הגוף. מה נשאר לנו? נשאר לנו תודעה וחלל. ואם רואים, כשזמן מתחיל, זה אומר משהו מופיע, הוא מופיע איפה? בחלל. או כשיש חלל, זמן מתחיל. אין? זה הולך משני הכיוונים. כי אם משהו עומד בחלל, זו עכשיו הוא בנקודת זמן. הזמן אבל נתפס רק על ידי התודעה. זמן זה בעצם תודעה. וחלל? כשאני חובה שקט,
הזמן נעלם. נכון. וגם החלל. גם כשמחשבות מופיעות, הן מופיעות בתוך חלל. אני רואה, זהו, שפה אני... זה בתודעה. אני עדיין חובה חלל בכל מה שאני חובה. לא זמן, אבל חלל כן. את לא חובה חלל בהיעדר תנועה. חלל זה אומר משהו מופיע בתוכו. חייב. יש חלל שמשהו לא מופיע בתוכו? חלל כחלל, כי ברגע שכל הדברים נעלמים, אז נשאר החלל. לא, זה... מצביעים לפעמים שזה דוגמה, קרוב מאוד לחלל, רק זה לא באמת חלל. זה לא חוויה של חלל. החוויה היא, זה לא זז. החלל לא זז. הוא זז. הוא בתנועה. כי הוא מחמשת היסודות. הוא בתנועה מאוד מהירה. החלל זז. הוא כבר בתהליך של השתנות. ואז יש אולי יותר דחיסות, לא אולי, יש יותר דחיסות, ואז יש אוויר. ויש יותר דחיסות, חיכוך, יש אש. יש יותר דחיסות, יש מים. יש יותר דחיסות, יש אדמה. כל חמשת היסודות הם בתנועה כבר, הם בשינוי. הם גם אין ספור תרכובות או קומבינציות. אז אמרנו, אם אני עומד בנקודה בחלל, היא כבר נקודת זמן. כי זה התחלה, לא? זה ייגמר מתי ש... לא, לפני שיגמר, זה כבר התחלה. אם זה מתחיל, זה אומר, זה יש לו גם סיום, כן? זה אומר, חמשת היסודות, חלל, אוויר, אש, מים, אדמה, כולם בתנועה, כולם בשינוי, מה נשאר? גוף ותודעה. מכיוון שדרך חמשת החושים, תופסים את הגוף, לא תופסים את היסוד החמישי, את החלל. אז החלל והתודעה הם בעצם, היא זאת שמקרינה את החלל. לכן, כשמחשבה מופיעה, שני דברים מופיעים, בו זמנית קוראים, זמן וחלל מופיעים. וכשאין מחשבה, אין זמן ואין חלל. תבחנו את זה, אתם תוכלו לאתגר את זה, תראו את זה. יש לי לבחון את זה. את החלל אי אפשר לתפוס דרך חמשת החושים, בין כה וכה. כן, אפשר. לא. מה את רואה? חלל. לא, את לא רואה את החלל. איך הוא נראה? הכל. לא, זה מה את מדמיינת. זה דמיון. נכון, את לא רואה את החלל. גם, זה אוויר? גם, כן. בטח, חוש המישוש, האיבר הכי גדול אצלנו זה האור, הוא בעצם, הוא מרגיש את האוויר. אנחנו לא מרגישים את החלל, אין לנו שום מושג איך הוא בחמשת החושים. בגלל זה, אם שואלים את התודעה מה אתם רואים, או מה ארבע היסודות, תשאלו אנשים, מה הם חמשת היסודות? הם יגידו את ארבעת היסודות, את החמישי הם לא יגידו. או הם לא יגידו חלל. מאוד נדיר, רק אם הם, התודעה כבר נחשפה או ראתה מבפנים. רק כשאתה מצביע, gazing to the empty space, כשאתה מצביע, יש איזושהי, לא יודעת אם כל איזו תפיסה שלך, יש איזו חוויה של... איפה היא? חיצונית או פנימית? היא לא ב... היא פנימית. ברור, כי החלל הוא בתודעה. אני רק מאפשר, ההצבעה היא לתת לעיניים לנוח. תראו אם אתם יכולים לתפוס את החלל, את חמשת החושים.
אז החלל, כמו שאתה מצביע, הוא נתפס בתודעה, רק הוא לא נתפס בחושים? כי התודעה וחלל עוד זהה. זמן וחלל. לכן, תראו, גם זה גדת, כל מיני אנשים נאורים, כולם מדברים. כשמחשבה מופיעה, זמן וחלל בו זמנית מתחיל מופיעים. ומכיוון שאת חמשת החושים יכולים לתפוס את האובייקטים, לא יכולים לתפוס משהו מופשט, הם לא יכולו לתפוס חלל. כי הוא יותר מופשט מאוויר שהוא אובייקט. ואש הוא אובייקט. אני אפסיקה לנשום. אז חווים, אם אתה חווה את מי שאתה, אז אין שם חושים כאילו? אין שם כאילו... יש היעדר תנועה, סטילנס, לא זז, רק אתה עצמך. מה, אין כאילו אנליזה של מה שקורה מסביב? נכון. איך שיש, אפילו זה קורה מהר, איך שיש זיהוי של משהו, זה הקרנה של התודעה עם הקרינה. היא פשוט זזה בתוך הדממה, בתוך היעדר תנועה. עדיין אפשר לחוות את עצמך גם אם יש את התזוזה הזאת, זה לא נפרד. רק זה כבר תנועה בתודעה. כן, לפעמים בטח שאני מדמיין שאני חש איזה שקט, ואז אני אומרת, רגע, איך אני עכשיו משמרת את זה, וזהו, ברח. חש את השקט, לא מדמיינת. ואז ישר יש תנועה. זה התגובתיות של התודעה. התודעה, כאילו, מה קורה פה, איך עכשיו משמרים את זה. כן, זה כבר בכלל דיבור פנימי. היא זזה עם תשומת הלב עוד יותר מהר. כן? התודעה נעה בתשומת לב בלי דיבור פנימי. כשיש דיבור פנימי זה יותר גשמי כבר בתודעה. זה אומר אפשר לראות, להקשיב, לטעום, להריח, למישוש, והתודעה לא אומרת, רגע, תקשיב, תראה עכשיו, תחוש. לא, היא פשוט תנוע. היא לא יכולה בו זמנית להרגיש את הכל. היא לא יכולה להרגיש לעשות אנליזה, זה מה שאתה אומר? היא לא יכולה גם לחוש, מישוש, גם להקשיב, גם לראות, וגם לטעום, וגם להריח. היא נעה בין חוש לחוש, בפעם, ברגע נתון אחד. לא התודעה. התודעה, יש לה מחשבה אחת ברגע נתון אחד. אז בתוך הגוף, שהיא מזוהה עם הגוף, היא נע. יש תודעה שהיא לא מחשבה. לא. תודעה זה רצף של מחשבות. כשאין מחשבות, אין תודעה. אבל אני חוויתי שמצבים מעטים. ש? שלא היה לי מיקוד על משהו מסוים. חוויתי יותר ממה שנכנס. חווית הכל. כן. זה מנקודת המבט של מודעות. רק איך ש... מודעות זה תודעה, לא? לא. מודעות זה ההוויה. אם את קוראת את יוגה ושיסטה, הוא קורא לפעמים תודעה ותודעה אינסופית. ואז הוא רק משתמש בעוד מילה. כי אם אינסופית, זה אומר היא ללא התחלה, ללא סוף, אז זה רק מילה למודעות. הטרמינולוגיה זה רק לעשות לנו סדר שההבדלה זה הכל. תודעה זה mind. Mind, it's a bundle of thoughts, זה רצף של מחשבות. זה אומר, כשאין מחשבות, אין תודעה. כשמחשבה נעלמת, גם התודעה נעלמה. כשיש רצף של מחשבות, זה כבר סרט, הקרנה של התודעה, היא בתנועה. אז מה זה החוויה הזאת של... זה בעצם לרגע אתה חווה את המודעות או ההוויה אחד עם הכל, ואז יש תפיסה שקולטת את זה, אחרי. מה תופס? המיינד. זה כבר תנועה. אני יכול לתפוס לא. את הכל? לא. אחרי זה. אתה רישום בעצם. כן. כי... כשהרישומים נכנסים, והרישום של הרישום נכנס, ואז התודעה היא תופסת את זה. כי
כי מודעות מודעת רק לעצמה, רק היא אחד עם הכל. אין לה נפרדות מכלום. והיא לא חווה כלום. נכון, היא אחד עם הכל. ברגע שיש חווה, יש נפרדות, תמיד. ומודעות לא מתקיימת בחלל. מודעות היא מעבר לחלל. לכן, בכל מיני כתבים גם מצביעים, החלל זה היסוד עדיין החמישי, זה לא הדבר עצמו. רק מה, בכל מיני מצבים משתמשים במילה, זה כמו החלל. כי אי אפשר לתפוס אותו דרך חמשת החושים, והוא הכי מופשק מחמשת היסודות. זה אומר, הוא הכי קרוב למקור. רק הוא לא המקור עצמו. כי הוא בשינוי. הוא בתנועה. כשאתה מצביע על מחשבות, אתה מצביע גם על הסבה של תשומת לב, נכון? כן, כן. בתודעה, להסב את תשומת לב, דיברנו ללא דיבור פנימי. כשיש דיבור פנימי כבר, זה כבר התנועה התפתחה. רק היא קורית כל כך מהר, שאם לא שמים לב, לא מזהים את התנועה היותר מופשטת, המהירה שקורית. כי בהתחלה רגילים רק לשים לב או קול, או לתמונות או מחשבות. אחרי זה יש גם תנועה, היא מאוד מופשטת, שלא רואים אותה כמחשבה. לפעמים חווים מין ריצוד, יש איזה מין משהו עוד רטט שהוא זז, וגם אנרגיה, משהו ברטט זז, אז זה עוד לא, זה לא ההוויה. כי זה משתנה, זה בתנועה. זה לא מוחלט. לא, זה לא אוויר בטוח, זה תודעה. אני לא הולך... או דברים כאלה, או צבעים. זה אנרגיה. שמתקיימת באוויר או בחלל? בתודעה. בתודעה זה מתקיים, כן? והתודעה זה גם זמן וחלל, לא צריכים להתחיל להתעסק. זה הכל בתודעה. אנרגיה נתפסת בחושים. כן. כן, בתודעה. כן, בתודעה. אז כל הדקויות האלה זה פשוט שיהיה זיהוי של התנועתיות בתודעה. Sloka 20, a firm conviction of the mind to the effect that the source is real and the universe unreal is designated as discrimination, viveka, between the real and the unreal. Nechishut gets firm. Nechatzut or... Nechishut yitziva. של התודעה כתוצאה מבעצם חקירה או הבדלה, כי לא יהיה לה, או חוויה ישירה, שבעצם הדבר היחידי שהוא הממשי זה החוויה של עצמכם. זה גם בישיבה, ההנחיה הייתה, תחוו את עצמכם ותראו שהחוויה הזאת לא זזה, היא לא משתנה, והחוויה נראית כאילו היא משתנה בגלל המחשבה. בגלל שהתשומת לב נעה למחשבה, היא גונבת את תשומת הלב. ופתאום שואלים שאלה, ללא המחשבה הזאת, מי אני? אותה חוויה, היא לא זזה, היא לא השתנתה. היא לכאורה חזרה, רק היא לא חזרה. מה שגרם לה כיסוי, כיסה אותה, והכיסוי נעלם, זה היה בתודעה עצמה, במחשבה עצמה. אין זה, אתם יכולים לזהות את החוויה, את הנואנס הזה? ואז אתם מתחילים, התודעה מתחילה להבין שאי אפשר לאבד את החוויה של עצמך. תמיד אתה חווה את עצמך, רק לתודעה יש רעיון איזה חוויה אמורה להיות. כן, כולם חווים את עצמם עכשיו. רק התודעה מזוהה עם הגוף, אז החוויה של הגוף נראית כאילו היא גוף וזה לא עצמי. אז
conviction, נחרצות של התודעה, זה מאוד מהותי. בלי נחרצות, אז היא תהיה חלשה ובעצם תיצמד לחלום, כאילו הוא אמיתי. היא תשקיע בחלום, כי היא כבר השקיעה בו כל כך הרבה אנרגיה. אני ממש יכולה לראות את זה, אני רואה את הכל. כל מי שעושה עבודה רואה את זה. את הפעמים שהתודעה לא מספיק נחושה לחתוך את הסרט. נכון. חלשה. חלשה. הצלה. אפילו עם הג'וק, כי אם היה יותר נחרצות, זה היה נחתך ברגע. נכון. כי כבר קרו מקרים אחרים שהכל נחתך ברגע. רק היה שם משהו שעוד נקשר לסיפור, או משהו שלא יודעת מה החזיק, שלא חתך את זה מיום. גם עם גוף כאב ראיתי את זה. לא רוצה לדעת באמת האמת, רוצה להיות יותר בחלום. למרות שהחלום הוא סיוט. נכון. אפילו שהחלום הוא סיוט. כי זה נראה האמת. זה נראה יותר אמיתי. ואז מה הסיפור התודעה מספרת לעצמה? זה התירוץ שלה, רק אני לא חווה את עצמי עכשיו. ברור שאת לא חווה את עצמך, את זאת שמכסה על עצמי. כן, זה התירוץ שלה. מה היא אומרת? ברגע שהיא מזוהה עם המחשבה, היא אומרת, במצבים האלה אני לא חובה את עצמי. רגע, ממתי את חובה את מי שאני? רק תראו שהיא לא אמיתית. ואל תחפשו חוויה מסוימת. אתם עצמכם לא הולכים להשיג את החוויה של עצמכם. אני כן... אולי זה לא אני. כשאני עושה דברים, אני מחפשת את השק, את המקום השקט. זה כבר אוטומטית, אני מחפשת את המקום. לא תמיד זה קורה, אבל זה הדבר הראשון שאני מחפשת. בסדר, זה הטבע של התודעה, לחפש את האמת. אז היא כן מחפשת משהו. כן, היא מחפשת, וכשהיא נעלמת, זה נמצא. נכון. עכשיו, כשהיא בתגובה, היא כרגע בתגובה, היא לא נעלמת. רק תראו שהתגובה היא לא אמיתית. היא מדמיינת איזה משהו, והיא מגיבה לדמיון שלה. הסבל זה בגלל שהיא מתנגדת למחשבה. תראו את זה, וזהו. לא משנה. אז היא לא נעלמה, אז מה? את עצמכם אתם לא איבדתם. נקרא עוד סלוקה אחת, סלוקה 21, ויירגיה, ויירגיה, or renunciation, is the desire to give up all transitory enjoyments, ranging from those of an animate body to those of Brahmanhood, having already known their defects, from observation, instruction, and so forth. זה מאוד מעניין הסלוקה הזאתי. בעצם והרגיה זה או renunciation זה ויתור. ויתור is the desire to give up all transitory enjoyments. זה בעצם ויתור, זה הרצון לוותר כל הנאה שהיא חולפת. ואז הוא מסביר, ranging from those of an animate body, מגוף, כי יש animate body, זה animate object, to those of Brahmahood, שזה סטטוס, נכון? סטטוס זה אומר, מלך, עשיר, מפורסם, לא משנה איזה סטטוס, לוותר על על סטטוס, ואז הוא ממשיך, having already known their defects from observation, instruction and so forth. אז אם נעשה קפיצה רק להבין, ויתור זה הרצון לוותר על כל משהו שהוא חולף, הנאה שהיא חולפת, כתוצאה מידיעה של הפגמים שלהם, שזה נובע מהתבוננות, הנחיה וכו'. זה אומר התבוננות, הנחיה, גם חקירה.
כי השאלה השלישית של ביירון קייטי מגלה מה, איך אני מרגיש, איך אני מגיב כשאני מאמין למחשבה הזאת. ואז אני רואה את הפגם, זה גורם לי מתח, זה לא טוב לי. בעסק של מי אני? יצאתי בכלל מעצמי. אז זה גם לא. מה יוצא לי מזה בכלל? האם המחשבה הזאת מביאה לי שלווה או מתח? בעצם אני מתחיל בשאלה השלישית, וכל התתי שאלות אצלה, לראות את הפגמים. אני נצמד למחשבה ומאמין שהיא אמיתית, כי אני חושב שזאת האמת. זה אומר התודעה מדמיינת שהיא ככה תשתחרר. זה ככה תשתחרר, זה אומר רווח עצום יש לה. רק היא לא מבינה שהיא ככה לא תנוח ותשתחרר בתוך עצמי. רק אם היא תפסיק להיצמד לאמונות ולרעיונות, היא בעצם תשתחרר בזה שהיא תתמזג לתוך עצמי ותנוח שם. שזה מה שהיא מחפשת, היא מחפשת את האמת בשביל להתמוסס. זה הטבע שלה. זה אומר, אם אנחנו רואים, פותחים את הסלוק הזאת, מה זה ויתור? Renunciation is the desire to give up all transitory enjoyment. זה הוויתור, זה הרצון לוותר על כל הנאה חולפת. הנאה חולפת זה לא רק על הנאה חולפת, זה גם לוותר על כאב חולף. מה זה אומר לוותר? כשאני חווה הנאה, תגובתיות זה אומר אני רוצה עוד מזה. כשאני בתגובה לכאב, אני לא מוותר עליו. אני משמר אותו. כשאני בתגובה לכאב? אני לא מוותר עליו. אני לא, אין לי רצון לוותר עליו. יש לי רצון לשמר אותו. למרות שבאופן עמוק בפנים, הכמיהה היא לשחרר אותו, רק אני לא יודע איך. הכאב הוא גם ענה, כי אנחנו, אתה יודע, לא חובה, היא לא מביאה את עצמה למקום. גם הכאב הפיזי בא לחסות על איזה כאב יותר גדול. אחר. הכאב או... הוא הזדהות של האני עם הגוף, האגו. לכן הוא מושקע בזה. לכן הוא בתגובה לזה, במקום ככל שאת נוכחת עם התחושה כמו שהיא, אין אני, אין הזדהות שם, ואז זה משתחרר. כי אני חוזר עוד פעם פה שנחבר את זה. וירגיה או renunciation is the desire to give up all transitory enjoyments. זה בעצם הרצון לוותר על כל משהו שהוא חולף. זה אומר להפסיק להיות בתגובה לדברים שהם חולפים. מה הכי חולף? מחשבות. מה גורם לסבל? כשמתנגדים למחשבה. אז הרצון לוותר בעצם להיות בתגובה למחשבות. עכשיו, המחשבות עצמם, ההזדהות, הן תגובתיות. ככל שנפסיק להיות בתגובה עליהן, אנחנו מוותרים עליהן. ככל שנוכל להיות בתצפית ישירה עליהן, אז אנחנו לא נזין אותן, ככה הן בעצם מוותרים עליהן. הן לא מזין, הן נושרות. כשאנחנו בתגובה עליהן, אנחנו באינטראקציה איתן, ואנחנו משמרים אותן, מזינים אותן. כי אין את הפעולה, אף אחד לא ויתר על כלום. עכשיו, בגלל זה הרצון לוותר. והרגיה, או renunciation, זה הרצון לוותר על כל משהו חולף, על כל משהו שהוא חולף. ואז הוא ממשיך והוא אומר, על ידי ידיעה כבר של הפגמים שלהם, וכתוצאה מהתבוננות, הקשבה, חקירה לתוך עצמך. זה אומר שיש יש לתודעה לבחון את הפגמים של לבחון את הפגמים של מה שכביכול במחרות היא רוצה לוותר עליו, כדי שכשיגיע הזדמנות, אז יוותר את הפגמים ויהיה לה יותר קל לשחרר. אני אתן דוגמה.
מישהו אומר לי משהו ואני מתגונן. עכשיו אני בעצם משמר משהו. אני לא רואה את הפגמים. אם הייתי באמת מזהה מה קורה לי, זה לא מרגיש טוב. עכשיו מישהו אומר לי משהו, ואני אומר סליחה, תודה, אני מתנצל. שחררתי. מתנצל על מי? אם אפילו אומר, איך עשית דבר כזה? אז אני אומר סליחה, אני מתנצל. ישר, אין לי שום יותר... אם באמת זה בא אותנטי, אין לי בתוכי יותר שום כאב. בשביל שזה יגיע באופן אותנטי, יש לפני זה... לראות את הפגם. לפני זה לראות את הפגם. נכון. מה הפגם? הפגם זה שאני... שאתה רוצה להיות בסדר? שאני רוצה להיות צודק, שאני מתגונן, אני במלחמה. אם אני לא אזהה מה זה עושה לי בגוף, בתחושה, ואיך זה יוצר לי תגובתיות מנטלית, אז אני לא ראיתי את הפגם. אז אני עדיין חושב שיוצא לי משהו מזה. אני צודק. או סיטואציה אחרת. שני אנשים מדברים, ועכשיו אני רוצה להיות צודק, לא רוצה לדעת את האמת. אני נכנס לקונפליקט, מלחמה פה. אם אני לא מזהה את זה, שזה גם לא נעים, גם אני מתגונן ומגן על איזה רעיון, גם אני בידיה, אז אני נפרד, אני ישות נפרדת, מאמין שאני קיים בתור ישות נפרדת, שיש שם פחד גם. אם אני לא מזהה שזה כל הפגמים האלה, אני אצמד להיות צודק. אם אני זהה שזה יהיה את הפגמים האלה, ישר אני אתמסר ואני מתנצל. סליחה, מה שאתה רוצה. ואז מה אני חווה? שקט, הרמוניה, קבלה, אהבה, זרימה, פשטות, ראייה, בהירות. זהו. אם לא רואים את הפגם הזה, מתוך רגל, אני אמשיך להגן, לגונן על זה. אין לי עדיין את הרצון לוותר על כל דבר שהוא חולף. כי לא ראיתי את הפגמים שלו. לא התבוננתי על זה. לא חקרתי את זה. איך אתה לוקח זה למקום של כאב? פחד מכאב? הפחד מכאב, אז בואי נראה, זה הוויראגיה, זה הרצון לוותר על כל משהו שהוא חולף. כן? אז כאב, דבר ראשון, אפילו זה לא הכאב, הפחד מכאב, נכון? מה שאת צריכה לקראת את הפחד. הפחד, מה יוצא לך מזה שאת מאמינה שהפחד הוא אמיתי? מה יוצא לי מזה? כן. אם תראי את הפגמים של זה, אז יהיה לך רצון לוותר על הפחד? זאת אומרת, בשביל לוותר על הפחד, נדרש לך לראות שהוא לא אמיתי? ברגע שתראי שהוא לא אמיתי, הוא נשאר, ויתרת. אני יודעת מה יוצא לי מזה. יש לך לבדוק. נחזור לסלוקה הזאת, יש להפנים את הסלוקה הזאת כי היא מאוד מהותית לאפשר לראות את הפגמים, להתחיל להסתכל עליהם. כי לתודעה יש את האשליה שהיא מוותרת על משהו. אתה יכול לראות מה יוצא לי מזה שאני מוותרת, שאני פוחדת? כן. את מאמינה, את נשארת להאמין שאת ישות נפרדת. האגו מאמין אני קיים. זה דבר אחד. דבר שני, יש עתיד. דבר שלישי, יוצא לך להיות, לחוות יהירות. זה יהירות. שאת יודעת מה יקרה. על סמך העבר. אין לך שום מושג. אז אני יודעת, זה אומר, את בשליטה.
רק את לא מזהה שזה מה זה מפחיד אותך. להיות בשליטה זה לא מצב של שכיף אפילו. זה מצב של פחד, קיבוץ. ולא רואים את זה, אז... אז עכשיו שאני ניגשת לעשייה עצמה. לא קודם העשייה. קודם כל לראות איזה מחשבות. כשרואים את המחשבות, תראי מי תהיי אם לא תאמיני למחשבות האלה. באותה סיטואציה, איך תקחי את הפעולה? האם תהיי נוכחת בפעם הראשונה והכל יהיה טרי? בפעם הראשונה, זה אומר, אף פעם לא לקחת את זה לפני. אני לא ככה מבינה את האגו מאמין, אני כאן. כמו שדיברנו על זה, לא פעם. זה אומר, אני קיימת בתור ישות נפרדת, אישית, אינדיבידואלית. אז מה מפחיד בזה בכלל? משהו יכול להשפיע עליי, ואני יכולה להשפיע על משהו אחר. משהו יכול להשפיע עליי, זה אומר או לטוב או לרע. אם זה לרע, אני מתה מפחד. אם זה לטוב, אני רוצה עוד מזה. בשני המצבים, אני בתגובה, לא ויתרתי על משהו שהוא חולק. וזה יש לעבוד עם התגובתיות, כי שם זה ההזדהות. האגו לא מוכן לבטא. הוא גם לא יודע איך. הוא פשוט נצמד לרצון אחר. אז התודעה... בגלל זה כאן הוא מדבר, is the desire to give up all transitory. מבטרים על ידי רצון. כי התודעה, אין דבר כזה לוותר. רק היא רוצה משהו אחר. ואז אפשר לקחת את זה גם לתזונה, איפה שקשה. עד שלא תרצו משהו אחר, אתם לא תוותרו את המשהו את הנמוך. אז בבוקר אמרתי לעצמי משפט, אני שמעתי את זה ביי ביי מנקטת, ושמעתי לעצמי משהו כמו אם אני אשתה את ה-MMS, משהו טוב יקרה לי. ולעשות כמו מניפולציה על התודעה. לא, את לא מצליחה. זה לא עובד. זה עבד לך? הצלחתי לשתות. לא, זה בלי קשר. לא מדבר על הפעולה. וגם בתודעה, אם היא הולכת לזיכרון, היא אומרת, רגע, אולי לא. יש לי זיכרון שלא היה טוב. נכון. אז מה, אני עובדת על עצמי? כאילו אני יודעת העתיד, משהו טוב יקרה לי. איך אני יכול לדעת מה יקרה לי? גם זה לא קורה לי, זה קורה בשבילי לראות שזה לא אני. תעשו את ההפרדה הזאת. מי שאתם לא זז, לא משתנה. זה לא קורה לכם. כן, זה משפיע על הגוף. אוקיי. מי תופס את הגוף? התודעה. אפילו התודעה היא לא הגוף. היא רק בתגובה במחשבות שלה על הגוף. תעשו את ההבדלה אפילו הזאת. ועכשיו תחקרו את המחשבות, תראו אם המחשבות זה בכלל אתם. אם המחשבות הן אמיתיות. וכשאין מחשבה, מי אתם? הרי אתם לא נעלמים כשאין מחשבה. אז... אני יכולה לראות שכשכואב לי כבר הראש, אז אני כבר בתוך העניין, אבל פה, לעשות את הפעולה ולהכין את זה ולשתות את זה, זה כבר גורם לי לדרמה גדולה. כי אם נחזור, אותו דבר עם האוכל וגם הדבר הזה לשתות, זה מה, איזה רצון יש לך? את מפוקסת על מה את לא רוצה. מה סימן, אני לא רוצה להרגיש את הגועל נפש הזה. יופי, את, זה על זה את מפוקסת. את לא מפוקסת על מה את רוצה. בגלל זה אני שואל אנשים, אנשים רוצים לעשות שינוי בתזונה. והם אומרים לי מה הם לא רוצים. אני שואל אותם, מה אתם רוצים? למה אתם רוצים? אז בסדר, אז אני לקחתי וזה אמרתי, זה אולי עכשיו לא כך נעים, אבל זה עושה לך, זה מנקה את הגוף. ורצית לנקה את הגוף, אז זה מה שצריך לעשות עכשיו. את רוצה לנקות את הגוף? רוצה לנקות את הגוף? זה העניין. זה לא בהיר. ככל שיהיה לך יותר בהירות מה את רוצה, הרי אז הכל קטן, הכל שטויות, הכל מתגמד, כי את ממוקדת מה את רוצה באמת, ואת מבינה שכל התהליכים האלה הם תהליכים שהם הם, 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 הם הדרך. אני רוצה להגיד את רוצה תוצאה. התוצאה היא הרי בלתי... כן, רק אין... בלתי יודע, גם אין פה תוצאה. נכון. אז מה חשוב? הדרך. יופי.
אז בואו נעצור עם הוויבקה.